הדתה, הדתה, הדתה. בכל מקום מדברים על הדתה. המילה הזאת שכששומעים אותה מיד רואים מול העיניים חילונים מדוקה ודתי מבסוט. איך דפקנו אותם? כפייה דתית, ימי. אבל זה כל כך לא המצב שאפשר להשתגע. גם דתיים סובלים מהדתה, ואצלם זה אפילו יותר חמור, כי הם אפילו לא יכולים לדבר על זה. כשיש לך כיפה על הראש, אסור לך להעביר ביקורת על שום דבר שקשור לדת. עוד יגידו עליך שאתה לא דתי מספיק. מה קרה? נהיית ליברל? מנסה למצוא חן בעיני החילונים? אז הדתיים רואים איך במסיבת הסיום בגן הפעילות החגיגית היא לבנות את בית המקדש. ובקיץ רוב הקייטנה מוקדשת ללימודים על ירושלים. ובבית הספר יורדת עוד שעה של מדעים בשביל תגבור לימודי קודש. הם רואים ושותקים. לי אף אחד לא יספר שאין הדתה. לפני 5 שנים הבן שלי למד בבית ספר דתי, ויום אחד לא הרשו לי להיכנס בשער כי את מתלבשת לא צנוע. לכאן לא נכנסים עם מכנסיים, אמרה המנהלת. ואני ראיתי איך אמהות מוציאות מהבגש חצאית ארוכה ומתלבשות בחנייה. לא, זה היה באמת הלם. אני לא הסכמתי להתחפש, אז חיכיתי לו תמיד מחוץ לשער. אמרתי, תקשיבו, זה לא נורמלי. אמרו לי, תכבדי. תכבדי. זה מה שתמיד אומרים. החלטת לשלוח אותו לחינוך דתי. תכבדי את הקודים במקום. תכבדי. אבל מי קובע את הקודים האלה? הרי גם אני למדתי בבית ספר דתי, ואמהות נכנסו אז עם מכנסיים בלי שום בעיה. והיו יותר שעות מדעים ופחות לימודי קודש, וקייטנות בלי לימודי מסורת. סתם שוקו ולחמנייה וכיף. יש פוסט אחד שלא יוצא לי מהראש. איזו אימא העלתה תמונה של הבת שלה עם מכנסיים קצרים מעל הברך, וכתבה, זאת הבת שלי שלומדת בבית ספר חילוני. ביום האחרון ללימודים המורה התקשרה שהגיע להביא לה מכנסיים ארוכים, אחרת היא לא תקבל תעודה. לאן הגענו? זה מה שגם אני שאלתי. אני רוצה להגיד לאימא הזאת, את לא לבד. למרות שאת חילונית ואני מסורתית, אני יודעת בדיוק מה עובר עלייך. הדתה היא לא מלחמה של דתיים מול חילונים. היא כפייה דתית על כולן. הקודים מחמירים בכל מקום, וזה קורה מסיבה פשוטה. כי תמיד הדתיים יותר, השמרנים יותר, ייתנו את הטון, ידרשו לכבד. ומה אם לכבד אותנו, המתונים? מה אם לכבד את הפחות דתיים? את הפחות שמרנים? מה עם זה? וואו, זה מטריף אותי. באמת שזה מטריף אותי. אוקיי.